שני. פרק שני. בפרק הראשון דיברנו על בניית תקציב, ויצא מזה שיחת מסדרון שלנו אחר כך על המשמעות של אופציות. אז אנחנו נדבר על אופציות היום. כן. בסדר? ונזכיר למי שלא... אופציות זה חבילת אופציות זה חבילה. חבילת אופציות זה חבילה רצינית שצריך לדבר עליה. בהחלט. נזכיר למי שלא שמע את הפרק הראשון או לא שמע את הפרק הראשון, ללכת לשמוע ולגלות שאני יוסי מלמד, יושב ראש עמותת בוגרי ממר"ם, ואתה ערן שינדלר, מייסד של שינדלר פיננסים, ואנחנו שותפים ביחד בממר"ם ספייס, יחד עם עוד שותפים טובים באקוסיסטם, ומנסים לעשות את הטוב ביותר עבור יזמים בשלבי early stage. נראה לי הגדרה יפה, לא? לחלוטין. אנשים בכלל לעשות הכל הכי טוב. אם נדבר על אופציות, אז נראה לי שהמילה ידועה, המשמעות לא תמיד ידועה עד הסוף, נכון? כן. בציבור הכללי, אז זה ככה הזדמנות. אני חושב שכן. הזדמנות קצת מה שנקרא, לספר מה שנקרא סיפורי מורשת קרב. נכון. אז כאילו הסיפור שעולה לי בראש, ב-1998, אוקיי? הרבה שנים, עבדתי בחברה שקוראים לה קומטאץ', אוקיי? הייתי שם CFO, וב-99 החברה הונפקה, ואני זוכר שהעניין הזה של האופציות, זה היה משהו כזה שאתה יודע, קיבלת, לא הבנת, אתה יודע, יש לי אופציות, אין לי אופציות, ידעת רק שאופציות זה משהו שהוא תחליף לשכר, אוקיי? זה היה הדיבור. עכשיו, מה זאת אומרת תחליף לשכר? זה לא שלא קיבלת שכר, אוקיי? אבל אתה מסתכל סביב ולאט לאט מבין שבעצם זה מתחיל מאיזושהי נקודה שבמיוחד ב-early stage, שחברות היו צריכות לייצר, אתה יודע, יש מאין. התעשייה של ההון לא הייתה, ההון סיכון לא הייתה כזאת מפותחת בתחילת הדרך. המושג של אנג'לים, לפי דעתי גם היה כמעט, אתה יודע, כמעט ולא היה קיים. ואז היית פשוט צריך, אתה יודע, להביא אנשים טובים, אוקיי? אנשים טובים מאוד, אוקיי? והיית צריך לתגמל אותם, אז כאילו, מה שנקרא, בפועל לא יכולת לשלם להם, ואז פשוט נתת להם אופציות. עכשיו, עוד לא הבינו בכלל, אני חושב, מה המשמעות של זה עד הסוף, ומה המשמעות של מחיר המימוש, ומה המשמעות של האקזיט, ואתה יודע, זה היה הרבה יותר בחיתולים, אבל כנראה כמו כל דבר טוב, אוקיי, מאמצים אותו מהר. זה קיבל תשתית, לא? כן, זה קיבל תשתית, ובסופו של דבר, היום, ואני לצורך העניין בסדר עם זה ברמה האישית, אתה יודע, כי אני בעד אווירה של פרוספריטי, כן? אבל היום, יחסית לאז, זה לא אותו סיפור. זאת אומרת, אתה רוצה גם את המשכורת הכי טובה, ואת האופציות, הכי הרבה אופציות בתנאים הכי טובים, regardless, אין קשר. תהליך של איבוד הרומנטיות. אין רומנטיקה. בסיפור, אבל באמת נלך אחורה, אז באמת מדברים על תקופה אחרת, שגם הגיוסים היו הרבה יותר נמוכים, השכר היה באופן כללי יותר נמוך, הכל היה יותר נמוך, אבל הרבה פעמים התחילו, אם ניקח את המודל האמריקאי, התחילו בגראז'. נכון. שעבדת בבית, אפל סטייל, פייסבוק סטייל, עבדת בבית, בלי שכר, בלי שום דבר, ובעצם אתה היה צריך לחלק איזושהי עוגה, שבכלל עוד אין את המרכיבים שלה, עוד היא לא נאפתה. נכון. זה מתחיל מאיזשהו מקום כזה, וזה, אני תמיד צוחק כזה שאופציות זה פייק, מוכרים לך איזשהו פייק כזה, הנה, קח 150,000 אופציות. ואתה מסתכל, אתה אומר, אוקיי, וואי, זה נשמע לי מדהים, זה לא שווה כלום כרגע. כן. זה גם לא בכך שלך. כן, אוקיי? נכון. ואתה עם זה מוכן בעצם לוותר על נתחים בשכר. שזה מאוד רומנטי. נכון. זה גם רומנטי וזה אפילו קצת מחבר סוציאליסטי, אותך. לא? כן, זה מחבר אותך כן. אולי רגשית, כאילו, מחבר אותך יותר רגשית לתוך הסיפור, כי אני חלק מהאנשים בשוחות הראשונות, ואני כאילו פה בונה את המיזם הבא שישנה את העולם. אני חושב שכן. אבל כמו הרבה דברים, אתה יודע, הקצבים אחרים, הציפיות שלנו אחרות, אמרנו כבר כמה פעמים פחות רומנטי, אבל עדיין זה אבן דרך, או לא אבן דרך, מה נגיד, זה אבן יסוד מאוד מאוד, מאוד מאוד חשובה. זה כל פעם מדהים אותי שאני נתקל בתעשיות אחרות, או בחברות אחרות, שאפילו חברות שהן בארץ נניח, חברות רגילות במרכאות, לא טכנולוגיה, כן, שהן מונפקות וכו' וכו', זה ממש לא טריוויאלי לקבל אופציות. אתה יודע, זה ממש ממש לא על אוטומט, גם אם אתה בכיר, אוקיי? אבל אנחנו חיים בעולמות שלנו, בהקשר הזה, של טק, ואין ספק שזה עניין מאוד מאוד חשוב, ואני חושב
יש לזה משקל מאוד גדול בחיים של בן אדם, אוקיי? זאת אומרת, כפרט, אתה משלם מיסים מאוד קשים. אתה יודע, זה לא עכשיו פינת הבכי על יוקר המחיה בישראל, כן? אבל אתה יודע, הכל מאוד יקר, ואתה קוסם לך הרעיון הזה שיש לך פה אפשרות, לפעמים זה משנה חיים, ולפעמים לא ממש משנה חיים, אבל גם לקבל את סטייק, לקבל איזשהו חלק בתוך הדבר הזה, וגם ליהנות מאיזה סכום חד פעמי, בתנאי מיסוי הרבה יותר נוחים, ווואלה, שמע, זה פקטור בלהחליט איפה אתה נמצא. אז אם נחזור לפנטזיה, דיברנו לה גם בפרק הקודם, של יזמים, זה באמת אותו אקזיט נחשף. זה אותו סיפור גדול של או הנפקה או אקזיט משמעותי, והאופציות הן כלי ליזם וליזמת שרוצים לחבר אליהם צוות בהתחלה, וגם לא בהתחלה אגב. נכון. ויש שם לדעתי כמה טריקים. קודם כל, עצם באמת מתן האופציות מחבר אותי, אמרנו רגשית, וגם נותן לי תקווה, נכון? הוא נותן לי בעצם איזושהי תקווה שאני אתאשר יום אחד. נכון. נראה לי שראיתי את זה, עכשיו הייתה כתבה על NVIDIA, עכשיו, כאילו כל רבע שעה יוצאת כתבה על NVIDIA, אבל הייתה כתבה על זה ש-75%, נכון, מעובדי NVIDIA הם מיליונרים בעצם, יש להם לפחות $1,000,000 באופציות בבנק. זה מהלך מטורף. כלומר, הנה, לא נתתי לך עדיין את זה בכסף, אבל יש לך אופציות בשווי $1,000,000, אתה לצורך הדיון מיליונר. תשמע, אבל זה פינה, זה חריג ברמות. נכון, כי זו חברה גם שבאמת נמצאת היא שילשה את השווי שלה בערך ב-18 חודש או משהו כזה, אז זה באמת כאילו חסר תקדים. אבל זו הפנטזיה. אתה חושב שזה הפנטזיה? זו הפנטזיה בעיניי. אני חושב שיש חבר'ה שכאילו כי בשביל $50,000 אתה לא עושה את זה. נכון, אבל אני חושב שבאותה מידה יש חבר'ה שדווקא עושה להם הרבה יותר להתחיל מסטארט-אפ קטן, שיש בו עניין טכנולוגי, שמעניין אותם, אוקיי, מה שהסטארט-אפ עושה, מאתגר אותם מה שהסטארט-אפ עושה, והם רואים את עצמם חלק מתוך הדבר הזה, ויש כאלה שאתה יודע, לא יישארו בגוגל, אוקיי? למרות שגם בגוגל יש דבר כזה שנקרא ESPP, זה Employee Stock Purchase Plan, וגם כבר שהכל, אתה יודע, במקום, נכון. אתה באופן מובנה נהנה אני מחלק את זה לשניים מבחינת קצוות, באמצע יש מלא סוגים של אנשים, אבל אלה שבאו בגלל הוויז'ן, וזה הדרייבר הגדול שלהם, והאופציות זה אולי מרפד את זה, ויש את אלה שהולכים לעולמות הסטארט-אפים, או אגב החברות שכבר מונפקות, כן? אתה דוגמה את גוגל, אבל יש גם ישראליות מדהימות כאלה וכולי, שאתה אומר, אני אלך לשם. אתן לך דוגמה, חבר טוב, עבד בחברה ישראלית טובה, המון שנים, עם אופציות יפות והכל, ודווקא החברה התרסקה. היא לא הצליחה, היא התרסקה. ומה קרה בעצם לחלום? אוקיי? הוא התרסק עם ההתרסקות של החברה, בעצם כאילו האופציות שלו, או שהתרגמו אחר כך למניות, לא רוצה לחשוף את זה, אבל התרגמו למניות שהשווי שלהם צנח, כי הייתה צניחה עכשיו, איבדו מרקן ברמה פסיכית, ברמה של כאילו כמעט מחיקה. קוראים לזה under the water. נכון, ואתה אומר, אני עכשיו נתתי את עצמי הרבה מעבר לסטנדרט, במשך שנים טובות, והנה לא מימשתי את זה, לא היה פה מימוש, לא קרה פה, הקסם לא קרה. נכון. וזה בעיניי טרגדיה נוראית לעובד. אגב, גם ליזמים בעיניי. בהחלט. אף אחד לא מבטיח את זה. אתה יודע, זה מצחיק. דיברנו על הרומנטיקה שהפכה להיות כאילו מין דבר שהוא גיוון. נכון. אוקיי? זה לא גיוון. אוקיי? אבל... יש עדיין רוב הסיכויים שזה לא יצליח. נכון, אבל זה אחלה שיש את החלום הזה, ומבחינת היזם זה חשוב. ואני חושב שכאילו... אם אני נכנס לנעלי היזם לצורך העניין, אז הוא קצת גם יכול להיות באיזושהי נקודת חיכוך, והוא צריך לחשוב על זה, כי מצד אחד לא כיף לו לתת מניות, אוקיי? אם עכשיו מגיעים 3 יזמים ביחד, אתה יודע, אחד עושה את הפרודקט, אחד עושה את הטכנולוגיה, והשלישי שלא רוצה לעשות לא את זה ולא את זה, הוא נהיה מנכ"ל, אוקיי? זה בערך מה שקורה. ואז, אתה יודע, הם באים שליש, והכל נייס. ואז כאילו הם צריכים כבר לתת את זה לעובד הראשון. אז הם ישר נתקלים בסוגיה הזאת, והם ישר צריכים להחליט, אתה יודע, כמה הם נותנים, ואיך הם נותנים, שזה נושא בפני עצמו, אבל זה ישר פוגש אותם בקטע שהם צריכים גם לתת לו את זה, וגם לתת לו משכורת, אתה יודע, ובסוף המשכורת זה גם מדלל אותם, כי הם צריכים לגייס כסף בשביל המשכורת שלו, אתה יודע. אז אני אומר, אתה יודע, זה מעולה לתת, אוקיי?
אבל אני חושב שצריך להיות מאוד קריטיקל בהסתכלות על הדבר הזה, ואם מישהו, אתה יודע, בא לו לעבוד באיזה פירמה, אתה יודע, בשלה ורווחית וציבורית, שהיא נותנת תנאים יותר טובים, אז הוא לא יכול לעובד שמגיע משם לבוא לסטארט-אפ, אתה יודע, ולהגיד, אני רוצה גם את המשכורת הזאת, וגם את האופציות האלה. אתה יודע, בסוף כן יש איזשהו טרייד-אוף כזה או אחר. היופי, אגב, לפחות בחברים שאני רואה בישראל, זה את זה קורא לזה גלגל החיים. כאילו, אתה מתחיל בסטארט-אפ, הוא נרכש על ידי קורפ, אתה עובד בקורפ 4 שנים, ואז יש לך דילמה. אני נשאר בקורפ, אני מתפתח למעלה בקורפ בציר הניהולי, או שאני הולך עכשיו בחזרה לעוד ראונד. אז אם אני הולך לעוד ראונד, אני עושה בוודאות ירידה. כלומר, אני יורד איזשהו מקום. מה שאגב, הרבה פעמים רואים, זה שאנשים לא יורדים למטה, כלומר, לא ילכו עוד פעם לסטארט-אפ צעיר בשלב הסיד, שעוד זה, הם יחפשו את הראונד A, B, ששם יכולים כבר לשלם משכורת. וזה לג'יט, הכל בסדר. לגמרי. אנחנו רואים את זה. היו לנו מלא אירועים של אקזיטים במשרד, שהיינו לצורך העניין ה-CFO של החברה, ואתה רואה את זה, זה מעניין, נכון, יש כאלה שכן נשארים בקורפרייט. אגב, הרבה פעמים, אתה יודע, יש לך, אתה מחויב, אוקיי? יש לך סוג של לרנאוט כזה, ואתה חייב להיות לפחות, לא יודע, 18 חודש, מה שזה לא יהיה. יש כאלה שאתה רואה שהם גדלים לתוך זה, ואין להם בעיה, הם פתאום, אתה יודע... מתחברים. כן, מתחברים, שוחים בתוך האירוע, וחיים עם כל, אתה יודע, שיחות ועידה האלה של הקורפרייט, והחלוקה ל1,000 דברים. ועבודה בלילה מול ארצות הברית. כן, והקודים האלה, אתה יודע, של מה אומרים בשיחה ומה לא אומרים בשיחה, וצריך כאילו להיכנס לזה, אתה יודע. נכון, זה באמת, אגב, זה לא פשוט, הרבה ישראלים פחות אוהבים את הקורפ האמריקאי, בגלל סוגיות קלצ'ר, ומצד שני, נתת דוגמה, את הצורך של אנשים להישאר באותה פעילות שנרכשה, נכון. עוד כמה חודשים פלוס, לפעמים זה שנים גם. נכון. אבל יש טריק מאוד יפה, שאולי צריך גם להבין אותו, מה בעצם האופציות נותנות, איזה כלי האופציות הן ליזם או למעסיק, שהוא לא נותן לך 100,000 אופציות עכשיו. נכון. נותן לך אותם על ציר של זמן, אז בוא, נכון. עכשיו במשך 4 שנים, נכון. אני אתן לך את האופציות האלה. אתה יודע שאופציות של, ניקח דוגמה את מייקרוסופט, במקרה הזה שאולי חברה הכי מדהימה היום בעיניי, בהיבטים האלה, המנכ"ל שלה עושה עבודה מדהימה בלמצות את הפוטנציאל של החברה. קראתי היום בבוקר שהוא ביקר את טראמפ. הוא ביקר את טראמפ? באחוזה שלו. הוא ביקר פיזית? כן. אז אוקיי, אז כנראה שם נעתה לך תעלה. טראמפ בוחר לקיים את הפגישות, שבבחינתו הבית הלבן זה עוד איזה, אתה יודע, מקום שאולי צריך ללכת אליו. עוד משרד. אבל בהקשר הזה, כשאני בא ולוקח עובדים שלי, ונותן להם אופציות על פני 4 שנים, ואני יודע שאני נמצא בחברה שהולכת במסלול חיובי, והאופציות יהיו שוות יותר, אני לא אעזוב. נכון. אני לא אעזוב, אני אשאר לשנה הרביעית ואני אסיים אותה כדי להרוויח את אותו סכום כסף, כנראה משמעותי שאני יכול לקבל. אלא אם כן מדובר בסבל, אוקיי? שזה כבר סיפור אחר. אז נכון, אם אתה קם בבוקר וזה סבל נוראי, אתה כנראה תפרוש, אבל למשל, אם אתה בשנה השלישית, נכון. אתה תסבול שנה ותישאר. וזה משהו שהוא מאוד משמעותי, כי צריך להבין את הטכניקה הזו. אגב, דיברנו על זה קצת בינינו, זה יוצר בעיה באקוסיסטם, כי הסבב הזה שדיברנו על ה-Circle of Life הזה, שאנשים הולכים לקורפ ויוצאים בחזרה לשוק ומקימים את המיזם הבא, הוא קורה בקפיצות הרבה יותר גדולות מאשר בעבר. פעם חברה הייתה נמכרת לחברה בארצות הברית, היזמים היו נשארים בישראל, או עוברים לארצות הברית, הצוות הישראלי היה מתפנה. הוא היה מתפנה בחזרה לשוק. היום אתה פחות רואה את זה. אתה פחות רואה את זה. אנשים צריכים את האופציות. רגע, אני נמכרתי, אז אני צריך לחכות עכשיו כמה שנים בשביל לממש את האופציות, בשביל לחזור לשוק. וממש רואים את זה. כשמדברים הרבה פעמים על מחסור בשוק הישראלי, בעיניי זה חלק מזה? הרבה פעמים עניין של קצב חילוף, נקרא זה חילוף החומרים. קצב חילוף החומרים בתוך התעשייה. אתה מסכים, אני חושב שאנחנו מסכימים, שזה כלי מצוין לייצר זהות אינטרסים, אוקיי? חד משמעית. כי היזם פה, בסופו של דבר, אתה יודע, הוא צריך להסתכל אחורה בכל שלב ולראות שיש איתו אנשים. נכון. ואי אפשר את השגעת הזאת, אתה יודע, שמישהו מציעים לו עוד 2 שקל והוא הולך, אוקיי? נכון. אתה יודע, זה מעניין להסתכל על זה אולי באמת גלובלית. אנחנו נחשבים, פעם קדנציה בישראל הייתה קדנציה של 2 בחברה, ואני טוען שרואים עלייה לאזור 4 שנים, מאותה סיבה שאמרתי לפני שנייה. ודבר שני, כשאתה מסתכל על השוק
מזרח אירופאי שעובד הרבה עם ישראל, תבוא למפתח בסטארט-אפ שמקבל נניח 1,000 יורו, כבר אין את המשכורות האלה, אבל לצורך הדיון, ותציע לו 1,100, הוא מחר עוזב. כן. הוא ישר עובר, אין פה דיון. $100 האלה הם משמעותיים, ואז חברות ישראליות התחילו, סטארט-אפים ישראלים, התחילו לחשוב איך נותנות אופציות לעובדי מיקור חוץ שנמצאים במקומות אחרים. בדיוק, כדי לשמר אותם, בדיוק את אותו כלי להפעיל, אבל גם יש פה עניין של קלצ'ר. אוקיי, גם לחנך שוק עכשיו ברומניה או בפורטוגל או במקומות כאלה, לוקח זמן, הם לא מכירים את השיטה. אז אני יכול להגיד לך, אז מהניסיון שלי, זה היה ממש מקרה קונקרטי, שעשינו את זה לקבוצת מפתחים מאוד גדולה באוקראינה, ואני חושב לא יודע אם שם זה המקרה, אתה יודע, שממנו אפשר להסיק לגבי הכל, אבל הם גם זזים מאוד מהר, אוקיי? והם מבינים עניין מאוד מהר, ואז מה שקורה זה שלפעמים אתה נעזר במנהלים המקומיים שם, כדי להעביר את המסר בצורה טובה, אתה נעזר בהם, ואני ממש זוכר קונקרטית שיחות שעשינו איתם זומים והסברנו, והם מבינים את זה, ויש גם, אתה יודע, את התשתית של המס בתוכנית האופציות, אתה יודע, איך לטפל בזה, וזה דבר מצוין. כי, שמע, זה מייצר אליימנט, ומה שאמרת לפני זה, אני סומך ידיי 100%. זה לא, אתה יודע, 100% זה, אבל זה מאוד חשוב. זאת אומרת, במילים אחרות, אני חושב שאנחנו כזה קצת יכולים לסכם את הנקודה הזאת ולהגיד, אוקיי, פחות רומנטיקה, מה לעשות? כלי עבודה מצוין. יזמים צריכים לשים לב שהם לא נותנים גם הרבה מדי אופציות וגם שכר, אוקיי, מאוד גבוה, וזה לחלוטין כלי שימור, ובסופו של דבר יותר קל לפעמים, אתה יודע, לתת עוד 10% ברגע קריטי, נכון. ויש לך את הבן אדם והכל טוב. אבל הקפצת לי משהו אחר לשאול אותך. עכשיו אני חברה ישראלית, יש לי עובדים בארצות הברית, כי מה לעשות, אני צריך למכור שם. כן. יש לי עובדים באוקראינה, ואולי יש לי עובדים בהודו. איך אני מנהל את זה? מה שווי המימוש של האופציה? כן. איך מתייחסים לזה בצורה הזו? אז אם תאפשר לי רגע, לפני שאני עונה על זה, אתה העלית נקודה, אמרת את המילה מחיר מימוש, אני רוצה רגע להגיד משהו על המחיר מימוש. ואז גם אני אתייחס לזה. בעצם מחיר מימוש, נגיד את זה, בטח רוב המאזינים מכירים, אבל נגיד את זה. בסופו של דבר אתה נותן, נניח לעובד או לוונדור, אתה נותן אופציות, והאופציה הזאת היא בעצם, היא זכות עתידית, אוקיי? לרכוש מניה, אוקיי? והזכות העתידית הזאת, בסופו של דבר, יש לה מחיר. מחיר המימוש זה המחיר שתשלם, אוקיי? ברגע שתרצה לממש את הזכות העתידית הזאת לקניית המניה. זאת אומרת, ליטרלי, יש לך 1,000 אופציות שאתה צריך להניח לממש אותן $1 למניה. בבוא היום שאתה עושה את זה, אתה כותב צ'ק על $1,000, שולח את זה לחברה, ומנגד אתה מקבל תעודת מניה, שאומרת שפלוני מחזיק 1,000 מניות, אוקיי? הפכת להיות בעל מניות, נעים מאוד. עכשיו, המחיר מימוש זה עניין גדול, כי בסופו של דבר, הוא קובע לך את הרווח. זאת אומרת, אם המניה נמכרת $10, והמחיר מימוש שלך הוא אגורה או $8, אוקיי? הרווח הוא משמעותי. וסביב המחיר מימוש יש הרבה מאוד מתח, בגלל שהמוטיבציה של העובד, מן הסתם, זה לקבל את מחיר המימוש הכי נמוך. המוטיבציה של המנכ"ל, או של היזם נקרא לזה, הוא לתת מצד אחד מחיר מימוש שהעובד ייהנה כמה שיותר מהרווח, אוקיי? אנחנו סך הכל פה בעד העובדים, אוקיי? מצד שני, הוא לא יכול לתת איזשהו מחיר מימוש מגוחך של אגורה, בגלל שתי סיבות, או תיאורטית, בגלל שתי סיבות. האחת, שבאותו מועד, לצורך העניין, בשלבים יותר מתקדמים, השווי של החברה גבוה יותר, ובעלי מניות שילמו, אוקיי, מחיר הרבה יותר גבוה, ואני עוזב רגע בצד את הסוגיה, את הפערים בין מחיר של מניה פריפרד למניה רגילה, לא משנה, עניין בפני עצמו, אבל לצורך השיחה, אתה יודע, מישהו נכנס ושילם היום $10 למניה, יש לך איזושהי בעיה לאשר בבורד, לתת לה מר בחור או גברת באגורה, אוקיי? זאת אומרת, בין אם זה compensation committee או בין אם זה בורד, בעלי המניות לא יראו את זה בעין לגמרי חיובית, ובאיזשהו מקום הצדק איתם. נכון, הגיוני. אז זאת מגבלה אחת. זאת אומרת, יש תלות בין מחיר המימוש והשלב החיים של החברה, אוקיי? אתה יודע, high risk, high yield, נכון? נכון. הגעת בהתחלה, מגיע לך מחיר מימוש נמוך. נקודה אחת.
איפה הבעיה של מחיר מימוש נמוך? שעכשיו נניח מגיע בחור או בחורה, והם נראים לך מדהימים, והכל וזה וזה וזה, ואתה נותן להם עד לנו 1% מהחברה, ונניח יש וסטינג, נניח יש קליף של שנה, ואחרי זה כל רבעון. או אפילו כאלה שאתה יודע, מקבלים את זה מ-day one כל רבעון. ונתת לו מחיר מימוש של אגורה, ועברה שנה, ואתם לא רואים דברים עין בעין, אוקיי? והוא אחרי השנה הזאת, יש לו חבילה שהבשילה, שהיא נניח משמעותית, לא יודע, קרא לזה 0.25%. ובעצם עכשיו הוא הולך. ויש לו 90 יום לפי החוק בדרך כלל, לממש את זה, למניות וכו', ואז, אתה יודע, הוא אומר, מה הבעיה? אני פשוט מממש את זה, אני צריך להוציא מהכיס, לא יודע, 100 שקלים, והנה אני פתאום בעל מניות בחברה. עכשיו, בעוד שזה לא היה רעיון, אוקיי? נכון. זה לא היה רעיון, לא לשם זה עשינו את זה, ולכן העניין הזה של מחיר המימוש, יש סביבו טנשן, אוקיי? זה נקודה... זה נקודה מאוד משמעותית, היא גם, אני לא בטוח שיזמים חושבים עליה מספיק לעומק. אז צריכים להיות מודעים לזה. בשלבים האלה. כן. שזה גם יפה, כי בשלבים האלה אתה הכל, אתה יודע, אתה אופטימי, ואתה, הנה הבן אדם, וזה מדהים, אוקיי? אז אי אפשר, אתה יודע, לנהל את הסיכונים שלך, ולא לזוז מאיזה, אתה יודע. אז זה רק מה שרציתי להגיד לגבי המחיר מימוש. עכשיו, מה שקורה זה בתפיסה הגלובלית. אז בתפיסה הגלובלית יש פה גם איזושהי סוגיה שחברות מתמודדות איתה, כי מישהו עובד אמריקאי, אוקיי? כי כמו שאמרת לפני זה, אתה יודע, הפנים שלנו לכיוון ארצות הברית, או מישהו שהוא אפילו עובד ישראלי, אוקיי? והוא נושא באזרחות, מחזיק באזרחות אמריקאית, הוא לא יכול לקבל את מחירי המימוש האלה מתחת לשווי שוק הוגן, אוקיי? יש להם את ה-fair market value, עניין שלם. ואז בעצם זה סוג של מגבלה, אוקיי? שהיא רלוונטית לעובדים אמריקאים, אוקיי? והיא ממש מגבלה, אוקיי? זאת אומרת, אתה נותן לו מתחת למחיר השוק, אתה מסבך אותו, אוקיי? אתה מסבך אותו. אתה מסבך אותו. בעקיפין יכול בסוף, אתה יודע, לייצר כלפי החברה בראייה מאוד מאוד שמרנית איזושהי מחויבות, אוקיי? כי לשאת בחבות המס או הכנס שמייצרת לו, אם הוא לא עומד בזה, eventually זה יכול להתגלגל לחברה. אבל זה ממש רחוק, אוקיי? אבל אני אומר, קודם כל, במעגל המיידי, כן, אתה מסבך אותו אמיתית, אוקיי? אז בעצם אתה לא יכול לתת לו. קורה לפי הרגולציה המדינתית. אמריקאית. כן, אז בדיוק, ההתייחסות המיסית היא טריטוריאלית, המיסויית. ובארץ, אתה יודע, הכל בסדר. אתה יכול לתת באגורה, וזה אולי אחד הדברים האחרונים עוד שנשארו פה בתוך נקרא לזה, בתוך המבנה המיסויי הזה, אתה יודע שכל הזמן... אולי לא טוב שאנחנו מדברים על זה, שהאוצר לא יקשיב לפרק. אין סיכוי. שהם כל הזמן הולכים, אתה יודע, ומעדקים, אתה יודע, את כל הפרצות. אז אז רק להשלים את העניין, אז כן, אתה יודע מה, בוא ניתן לו מתחת למחיר השוק, מה קרה, אוקיי? יש לזה איזושהי משמעות חשבונאית שהחברה יכולה לשאת בזה. זה לא משנה, זה לא משהו שקשור באיזשהו תזרים מזומנים, זה יותר... אבל המקובל הוא לפצות את העובד האמריקאי על הסיפור, או שזה, it's given, זה, בחרת להיות אמריקאי, זה מה שיש לך. כן, אז אני אומר, יש פה עניין של מתודולוגיה, אין פה, אתה יודע, יש common practice, כל חברה איך היא נועלת, איך היא מחליטה לנהוג, יש כאלה שמיישרים קו, ומתיישרים האמריקאים, כי אנחנו אומרים, אנחנו לצורך העניין, אתה יודע, חברה אחת. אני חושב שזה קורה מניסיוני בחברות שהן כבר יותר גדולות, אוקיי? שהצוות האמריקאי יותר משמעותי. עומק יותר משמעותי. כן, ואז גם מה שקורה הרבה פעמים, שנהיים, מנסים גם לייצר אחידות בשכר, אוקיי? כי תיאורטית, VP Sales בארצות הברית לא מרוויח כמו VP Sales בארץ. זאת אומרת, הפערים בשכר בארצות הברית הם בדרך כלל, אני זורק את הפיתוח, נוטים להיות גבוהים יותר בארצות הברית, אוקיי? נושא משרה בארצות הברית בחברה מרוויח יותר מנושא משרה באותה חברה בארץ או בסניף הישראלי. זאת אומרת, יש לפה ולשם, אוקיי? אבל אני אומר, בחברה שהיא כבר יותר גדולה, והיא מנסה לנהל איזושהי מדיניות HR אחידה, אז רוצים לייצר אחידות גם בזה, אבל לטעמי גם זה צריך להיות ביחד עם זה שמייצרים גם או מקרבים את השכר בין הטריטוריות. אבל בשלבים יותר מוקדמים לא עושים את זה, אז אני בדעה שזה לגמרי לג'יט להישאר בצד, אתה יודע, כל טריטוריה בצד שלה, כל טריטוריה נהנית ממה שהיא נהנית, ואפשר גם תמיד לאט לאט, אתה יודע, לאורך הזמן, לדרג את זה, אוקיי? ולייצר קצת יותר קרבה. כעומק ההתפתחות של החברה. כן, ממש.
ממש. אנחנו צריכים לסיים כדי שמאזינים יישארו איתנו לפרק הבא, אבל לדעתי, תחושת בטן, כן, הפרק הבא גם יהיה על אופציות. יש מצב. אז אנחנו נראה עוד מעט. חבילה, אמרנו שזה חבילה. תשארו לפרק הבא.